משימה של מיון כרטיסיות בדסמוס טיצ'ר, אנחנו בוחרים את הקארד סורט. אני יכולה להוסיף כרטיסיות או מסוג מתמטיקה, טקסט מתמטי, או טקסט עברית, אנגלית או כלשהו, תמונה, גרף. אני אתחיל מהתמונות, משהו שהכנתי מראש, לוחצת image, add an image, הכנתי תמונה של פרבולה, ושוב image, add an image, הכנתי תמונה של ישרים, את אחר לא נעשה פה בהדגמה. יכולתי לכתוב את זה בטקסט עברית, אבל רציתי שזה יהיה יפה יותר וגדול יותר. מוסיפה גרפים רק של פרבולות ושל ישרים להתאמה כאן, למשל f של x שווה x מינוס 1. סיימתי, יש לי את הגרף, אני לוחצת done. אם אני רוצה את זה בכרטיסייה גדולה, אני אשים פה large card. אני רוצה עוד גרף, והפעם את הגרף של g של x שווה 2x בחזקת 2. סיימתי את הגרף, אני עושה פה done. ועכשיו אני גם רוצה להוסיף טקסט מתמטי, אז אני לוחצת כאן, טקסט. פה אני בוחרת את f של x כדי להגיד שזה טקסט מתמטי. f של x שווה 5x בחזקת 2 יורדת מינוס 4x פלוס 4. מוסיפה עוד אחד, f של x, ופה אני ארשום נניח y שווה 2x פלוס 3. הכרטיסיות שלי מוכנות, כמובן אפשר להשאיר את זה יותר עם עוד קבוצות וכולי. אני רוצה עכשיו לתת את הפתרון. לוחצת answer key, פרבולות, מחברת לפה את הפרבולה, ברגע שאני רואה שזה מתחבר, אז זה ברור שזה בסדר. הנה, עוד פעם, ישרים, זה יתחבר לפה, זה יתחבר לפה. יצרתי שתי קבוצות של 3 כרטיסיות, גודל הקבוצות לא חייב להיות אותו דבר. סיימתי, נתתי כאן את הפתרון הנכון, ובזה הסתיימה העבודה. פריוויו לראות איך התלמיד יראה את זה, התלמיד יראה את זה כך, זה נראה לי בסדר, אני סוגרת, המשימה מוכנה.